منطقي. اوكي ونمشي. على رجاء اوبا استوري لك او كافا רב, אתם לא מראים לדעת לעשות לעשות משהו גאוני, אני עומד להתקע פה 20 דקות, סתם לכם שם למחה. מה שכן, אני רוצה לראות מה זה, יש פה איזה משהו שאני מעוניין לגלות. Hard to all the grappling hook. אני מבין שזה grappling, אז אנחנו עושים ככה ועולים. וואו, זה טורף. וואו, זה פארקור. הולי שיט, אפשר לראות את זה על אנשים, זה יהיה נחמד. אחד לא יצפה לי פה. אני ערמומי כנחש. בוא נתקע פר כזה, נחכה רגע בוטים ונהרוג איזה בן אדם. בינתיים אין אף אחד, אנחנו נמצא, אנחנו נראה מישהו, אנחנו נחסל אותו. בואו נחכה לרגע החיסול. קדימה. אופה. לא. לא. אוקיי, אז יש רק מהקבוצה שלי בינתיים. איזה כיף. איזה כיף. נו, קדימה, מה קורה פה? אין פה אף אחד, מה זה? טוב, אני הולך למשהו יותר מפחיד. לא, רגע. אוקיי, R to peer tip. לא, pick up, לא. לא, לא יהיה מטומטם. R to pick up grappling hook. R, נכון, לא. יו, זה מטומטם, זה לא יכול. טוב, כנראה שצריך לעשות את הדבר שלא רציתי לעשות מרוב פחד. כנראה שצריך. יודע שאתה לא רוצה לעשות את זה. בוא נוציא את הסכין שלנו ונעשה את זה. הלאה! ידעתי שזה יקרה. הרג אותי. Jump around all time. ממש 17 הרג אותי. האמת, אני אומר ש10 נכון, אז לא משנה. בוא ניקח עוד פעם את הזה וננסה שוב את השיטה הגאונית. הראשון עושים את זה פה, עולים למעלה, עכשיו פה עולים למעלה, אופה, עכשיו רגע, איפה אני? זה לא אותו אזור. טוב, קפיצה. אוקיי, הבנתי, הבנתי. עוד קפיצה, אני מת. נחיה את עצמנו כמובן, והרגו אותי. בואו ננסה עם האוואפ הזה, אולי יצליח לנו עכשיו. בואו נראה.
זה היה פייל אדיר. עוד פייל אדיר. פשוט לא מצליחים. לקבוע. מה? אני עריתי בו! אני פגעתי בבן אדם! פגעתי בבן אדם, לא רוצה. מה זה הצלף הזה? למה קניתי אותו באיזה 60 אלף מיליון דולר? זה נשק גרוע. אופה, יש לנו פה נשק חדש. בוא ניקח אותו. הלאה. היה לי נשק, משהו... קטלה. תרגו אותנו והיה צריך לברוח בזמן, זה טוב. מה, איפה הנשק שלי? למה הוא נעלם הנשק שלי? אני לא מבין את המשחק הזה, מה קורה פה? טוב, אז הסקור שלנו נהיה לאט לאט פחות ופחות טוב, אבל זה לא אומר שאנחנו נוותר, אנחנו עוד נצליח, אז יאללה בואו נמשיך. סוק רימון, סתם ככה רנדומלי, אולי יפגע במישהו. וואו, שמנו את הבניין. בסוף הרגנו מישהו, תודה רעיל. רק בשמחות. וואו, שם מלא, שם מלא אחים שלי, שם מלא, שם מלא. הרג אותי המניאק. מה זה אדוארד? אדוארד, זה נראה לי האקר. איפה אדוארד? אדוארד, אדוארד, אדוארד. האקר, אדוארד, האקר. אדוארד הזה נראה לי האקר מלידה. נולד האקר. מה זה הדבר הזה? מאוד מוכסף ממנו. מה זה הראשי? אני לא יודע, מה זה? שנייה אחוז, יש פה איזה אגודה ציפורים בחוץ, מה זה הראשי הזה? וואדה, פאנק. יש פה ציפורים בלתי לראות בשמה, אני אומר לכם, יש פה אנשים, אבל ציפורים לא פה. משהו הזוי. באמת הזוי. קיל אסיסט כמובן. למה שאני אקבל קיל הרי? חה. מה זה הנשק הזה? נראה לי קאקי. קח את הנשק שלך חזרה. יותר יפה. וואו, אז תהיה את שוט. וואו, למה כל השן? מה זה, אני מסתול, מה זה לא זה? לפחות אני יודע לעשות פארקור. דפק לי איזה מוט בראש נראה לי. טוב חברים, נפגש בפרק הבא, יאללה ביי, להתראות.